בית הספר לאמנות ולעיצוב הקובייה שוכן בעמק המצלבה למרגלות שכונת ניות, סמוך לליבה של ירושלים. בעבר נוסד מבנה הקובייה כבית רינניקובה לבלט תנכי. לימים הפך המבנה לשמש כמשכנו של בית הספר לאמנות הקובייה. בקובייה מגוון רחב של קורסים המאפשרים למידה מעמיקה והתפתחות אישית ברישום, ציור, פיסול, עיצוב קרמי, אובניים, מדפס, ניו מדיה ותחומי יצירה נוספים. הקורסים בקובייה מועברים על ידי צוות ההוראה המורכב מאמניות ואמנים פעילים ומרצות ומרצים מומחים בתחומם. כדי לאפשר לסטודנטים שלנו לקבל את היחס האישי והטוב ביותר, השיעורים מתקיימים בקבוצות קטנות ובחללי סטודיו רחבים ומצוידים. גלריית הקובייה שטופה באור טבעי מקבלת את פני הבאים והבאות לבית הספר, ומשמשת חלל תצוגה לתערוכות של אמנים ישראלים ובינלאומיים. הגלריה, שמוכרת על ידי משרד התרבות והספורט, מציעה לתלמידי הקובייה אירועי תרבות מגוונים, הכוללים שיחי גלריה, סדנאות, הרצאות, מופעי מחול, מוזיקה, מיצגים ועוד. המקום הנפלא הזה הוא בית וקהילה לסטודנטים, לאמנים ולשוחרי אומנות. הצטרפו אלינו. הקובייה, יש מקום לאמנות בירושלים.